חז"ל בגמרא בראש השנה יוצאים הנגדה נרחבת בין תשרי לניסן. ההסבר המקובל וכמובן משכנע של ניסן עולם של היסטוריה, לעומת זאת תשרי עולם של טבע. בצורה מפתיעה עיון בגמרא יראה שהגמרא מייחסת מרכיבים היסטוריים גם לתשרי. אקרא את הגמרא שם בראש השנה, היא מתחילה י' עמוד ב', תנא, רבי אליעזר אומר, בתשרי נברא העולם. בתשרי נולדו אבות, בתשרי מתו אבות. בראש השנה נפקדה שרה חיל וחנה, בראש השנה יצאה סביב בית האסורים, בראש השנה בטלה עבודה מאבותינו במצרים, בניסן נגלו בתשרי עתידין להיגאל. רבי יהושע יש לו מערכת קצת שונה, אבל גם הוא אומר, בראש השנה נפקדה שרה חיל וחנה, בראש השנה יצאה סביב בית האסורים, בראשה מטלה עבודה מאבותינו במצרים. יוצא שגם שעבוד מצרים פסק בצורה חלקית כבר בראש השנה. מעניין, מחלוקת בפוסקים, האם צריך להזכיר זכר יציאת מצרים בקידוש ראש השנה. אנחנו כמובן מזכירים, ויש פוסקים שחושבים שזה מעיקר הדין, כי גם ראש השנה קשור ליציאת מצרים ולא רק לבריאת העולם. הרד"ק בקטע מפתיע נותן טעם שאולי הכי פחות מוכר מכל הטעמים של השופר, וכך הרד"ק כותב שם באותו פרק בתהילים, פרק פ"א, שיר של יום של ראש השנה, ונראה כי זהו טעם מצוות התורה בראש השנה, לפי שבטלו אבותינו מעבודתם ונחו מיגיעתם ביום זה, והתורה סימן לשילוח עבדים, כמו שציווה הקדוש ברוך הוא תקיעת שופר ביום הכיפורים של יובל, שהיה סימן לשילוח עבדים, כן צריך הקדוש ברוך הוא לתקוע בראש השנה, לזכור כי ביום זה בדלה העבודה והייתה התחלת חירותנו. לא תקיעה של תשובה ולא תקיעה של זעקה, תקיעה של גאולה ולא גאולה עתידית, אלא גאולת מצרים. מה נוכל להסיק מהגמרא הזאת? ראשית, נוכל לדבר על שני מודלים של גאולה. מודל אחד של גאולה היא של נס. שבו הקדוש ברוך הוא צריך להתערב ביד חזקה ובזרוע נטויה. הוא צריך לטוב את הטבע. גאולת מצרים בניסן היא כולה גדע הטבע. החל מהבשורת הגאולה בסנה, שכל הרעיון שמה, זה לא ילך בטבע. הסנה איננו הוא קל, מדוע לבה הסנה? מה משה רבינו? אתה צודק שבדרך הטבע זה לא ילך, אבל הגאולה הזאת תהיה אל-טבעית. כמו כן, קריאת ים סוף היא כמובן שידוד מערכות הטבע. כל המכות הן מכות אל-טבעיות. הגאולה בעצם היא גאולה בדרך נס. משמעות העניין שבעצם בטבע, לא רק הפיזיקלי, אלא בטבע האנושי, חזק משבט החלש. העם החזק ישבט עם החלש, אם בגלל סיבות כלכליות ואם בגלל סיבות של אנטישמיות או כל מיני סיבות אחרות. זה עולם דרוויניסטי שבו החזק יושב ורודף את החלש, ורק נס אלוקי יוציא את החלש מידי החזק. עולם שתשרי באה ואומרת, אדם לא משבט את חברו. בתלה ודם יותר מצרים אומר, הבריאה משדרת שוויוניות. ניתן לחזור לשוויון. ניתן לפס את המונה וליצור עולם של הרמוניה, שבו בריאת המחדל היא שאף אחד לא מביא את השני. בתלה ודם יותר מצרים, גם מצרים חזקים, הם יכולים לשחרר, כי אין סיבה שבשר ודם ישבד איש את רעהו. אותו סיפור עם פוטיפר. יוסף יוצא בית האסורים כי האחווה האנושית שחוצת מגזרים, הוא מעם אחד, הם מעם אחר, חוצה מעמדות, הוא ממד אחר לחלוטין מהם, האחווה האנושית אומרת כולם נבראו בצלם,
כולם נבראו אותו דבר, ויוסף זה בית האסורים כאחווה אנושית שתמונה ביסוד הבריאה מנצחת. לא הקנאה ולא תשב, אלא האחווה וההרמוניה ותחושת השותפות שבין איש לרעהו. אחד המסורים של ראש השנה, חוזרים וניתן לחזור לעולם מתוקן, לעולם שיש צדק חברתי, לעולם שחלוקת משאבים, לעולם שבו חזקים מתחשבים בחלשים ומיישרים קו ומשווים את המגרש ואינם מנצלים את כוחם וחוזקם בשביל לשעבד, וניתן לשעבד לא רק היסטורית, ניתן לשעבד כלכלית וחברתית. ראש השנה קורא לנו שנחזור לעולם של יובל, לעולם של צדק ושוויון, בסופו של דבר כולנו קטנים, כולנו נבראים, כולנו יש את הכוחות שקדוש ברוך הוא נטע באדם, וכולנו גם יש אותם חולשות. כולם בסופו של דבר מגיעים לאותו מקום. ראש השנה זה קריאה שכשם שאבותינו נפקדו בית לעבודה מהם, וכשם שיוסף בית האסורים, כי אנחנו נדאג אצלנו לחברה מתוקנת, לחברה שאין בה חזק וחלש, לחברה שחזקים מיישרים קו עם החלשים. ברמה נוספת, ראש הסיפור הזה מסדר לנו לא רק שבתוך החברה שלנו, אלא גם שבתוך הבריאה עצמה יש מקום לעם ישראל. יהודו שעם ישראל בבריאה זה עולם שבו אברהם, שבו מת יוסף יוצא בית האסורים, כי גם מכירים שהוא נער עברי ויש לו בשורה ומסר לעולם, ושהבשורה שלו הוא לא רק פנימה אלא גם חשוב לעולם. הוא יוצא בית האסורים לעמוד לפני פרעה, הוא נותן לפרעה עצות ומקדש שם שמיים, בדל עבודה מאבותינו במצרים, כי המצרים מכירים גם כן בסגולת ישראל. סגולת ישראל איננה רק בעולם שנס, היא גם בעצם חלק מטבע העולם. כפי שישעיהו מנבא, מצרים, ישראל ואשור, שלישייה בקרב הארץ, והם מכירים בישראל כבן הבכור, והוא בתפקידו המיוחד של עם ישראל. דהיינו, סגולת ישראל היא גם כן חלק מעולם של תשרי. ובסוף אומר בן עזר, ובזה בשוק ולא מסכים איתו, שבתשרי עתידים להיגאל. עולם הגאולה יבוא לאו דווקא בגלל נס ומשידות הטבע, בסופו של דבר העולם יגיע לתחנה של גאולה במסגרתם של תשרי, במסגרתם של טבע נגיע לגאולה. ומישוע בנקודה הזאת כבר לא מסכים, הוא לא רואה את הגאולה מגיעה בדרך תשרי אלא דרך ניסן. רבי עזר שהלכה כמותו בברית הזאת אומר שהגאולה תגיע בתשרי, כי גאולת תשרי היא גאולה שעולה מתוקה מהיסוד, לא שכופים ביד חזקה בזו נטוית הגאולה, אלא שהגאולה תבוא כה מתוקן. אסיים בהערה הבאה. יש לנו בנביאים מודלים שונים של גאולה. ישנם גאולות שנעשות ביד חזקה ובחימה שפוחה, ישנם גאולות שנעשות עובדי השם ישבון ובאו ציון ברינה, ששון ושמחה ישיגו. תשובה בדרך של גאולה, בדרך של תשרי, טובה יותר, שמחה יותר, ומשיגה ששון ושמחה. וגאולה שצריך לקרות הים ולשלוט בנס, שעולם לא מתוקן, היא גאולה ביתר בעייתית. היא רצון שאכן לא מתוקן, ושגאולה עתידית תשקף את עולם המושלם של בריאה בתחילת דרכה. נזכה שקדוש ברוך הוא יכתוב ויחתום את כולנו לחיים טובים בזה יום הדין.